ילדים, אנחנו נחש וחזיר, ואנחנו מנהלות את הערוץ מרקוון. אז היום נעשה תיאוריה על המיניונים. זוכרים את המיניונים 1, לא גנוב על הירח, או המיניונים, מיניונים 1. אז בסרט הזה רואים את המיניונים הולכים בסט הצילומים של הנחיתה על הירח של אפולו 11. הנחיתה הראשונה על הירח שהייתה ב-20 ביולי 1969. בתחילת הסרט מראים לנו שהוא מתרחש בניו יורק 1968, ויש סצנה של המיניונים כשהם מסתובבים בכל מיני מקומות בעולם. הם באו מהים, משם הם נולדו ליבשה, לדינוזאורים, משם לאדם הקדמון, לאחר מכן למצרים, לדרקולה ומשם לבריטים. ומשם נולדו לבד בניו יורק. כשהם בניו יורק רואים אותם על הירח, ולאחר מכן מגלים שזה סט צילומים. וזוכרים את מה שאמרנו מקודם? הסרט התרחש ב-1968, והנחיתה על הירח הייתה שנה לאחר מכן, ב-1969. אז בעצם אנחנו יכולים להבין שמנסים לרמוז לנו כאן שהנחיתה על הירח הייתה מזויפת. וכאילו שצילמו את הנחיתה על הירח שנה לפני שהעלו את הסרטון למדיה החברתית. וכפי שאתם יודעים, יש אנשים שמאמינים שהנחיתה על הירח לא הייתה אמיתית, אז אפשר להניח שהשרים לא מאמינים בנחיתה של אפולו 11. או שהם עשו את זה כבדיחה שהילדים לא יבינו. בקיצור, נשמח שתגיבו לנו מה אתם חושבים על כך. ביי, ונתראה בסרטון הבא.